צהריים טובים. צוותים רבים מתחנת קריות של כבאות והצלה ישראל כרגע נמצאים בשריפה בשטחים פתוחים באזור קריית ביאליק כתוצאה מנפילת טילים ושברי עירות. הצוותים כרגע נלחמים במניעת התפשטות למבנה מגורים והצלה והגנה על שמורות הטבע. אני חוזר ואומר, אנא ישמעו להקפידו לאחר פיקוד העורף. יש לי שוב במרחב המוגן כ-10 דקות מרגע השמה הזקה. כמו כן, במידה וזיהיתם כל טיל או שברי עירות, אין להתקרב עד הגעת כוחות כיבוי והצלה ומשטרת ישראל.